Bonjour, aujourd'hui nous sommes au centre Moadone où je vais rencontrer des étudiants d'Ulpan d'hébreu qui fêtent leur fin de l'année. Et vous allez voir, ce sont des étudiants de tous âges et je vais leur poser quelques questions. Suivez-moi, ça se passe par ici. Alors, j'ai chopé un étudiant d'hébreu, il s'appelle Yoni. Erkorim Lecha. Yoni. Ah, Yoni, je vous avais dit qu'il s'appelait Yoni. Erkorim Lecha, comment tu t'appelles? Bah oui, on commence comme ça une conversation, c'est très bien. Mata Osekan, Ayom. היום עשיתי אכלתי וזהו אני פה עכשיו. Zéou, Achalta, Zéou. Alors là, je suis avec une autre étudiante, mais là, par contre, elle a un niveau laissez tomber, quoi. Là, j'ai même honte de lui parler en hébreu, tellement que... Waouh. Bon, et Erkorim Lach. Céline. Slicha, Mashmer. Céline. C'est Ota Hachela, c'est la même question. Hein. Mashmer ou Erkorim Lach, c'est exactement la même question. Et la réponse, c'est la même, c'est Céline. Céline, Batkama At. אני בת 23. Izé Mifta, quel accent! Elle a vraiment l'accent israélien, c'est magnifique. Alors là, je suis avec un personnage haut en couleur, un personnage que vous devriez connaître. C'est le cofondateur de l'application Beivrit. Charles Daber, Rak Beivrit. קצת, אני צריך לחמם כמה זמן, אחר כך אני יכול לדבר. Bon, alors, comme il nous a dit, il doit se chauffer un petit peu. לחמם, חימום, Exactement, Rimoum, le chauffage. le chauffage. Cathy officie en tant que prof d'hébreu à Charenton. Donc on fait évidemment une petite dédicace à tous les Charentonnais, je ne sais pas si on dit, Charentoniens, les Charentonnais qui nous regardent. Alors je suis avec Jennifer qui ne parle pas encore hébreu, mais ça va pas tarder parce qu'elle cherche une bonne méthode, elle cherche un bon ulpan. Atlom Medaber et Ivrit. Animé Od Mitzter, je suis vraiment désolé, mais c'est pas grave, on va parler en français. Ça fait partie de moi. Je pense qu'on a tous besoin d'apprendre l'hébreu au fond de soi et j'ai envie de m'y prendre maintenant. איך למדת עברית בעצם? בבית ספר, כן, בבולני. אתה מרגיש בנוח כשאתה בארץ? אתה מדבר עם כולם? כן, זה קשה, כי הישראלים מדברים מהר. מהר, כן. איך קוראים לך? קוראים לי אוזלין. יפה. אני לומדת עברית בקריי. שנה אחת. בן כמה אתה? 17. 17. Alors il a que 17 ans, il a un super niveau. ומה את עושה כאן היום? את נהנית מהמסיבה? אני באתי לחופש בצרפת, פריז, לראות את האחים שלי, את המשפחה שלי. Ah, ok, donc elle est t'es de passage à Paris. Ok, super. Marlène est avec nous aujourd'hui. Marlène, את לומדת עברית? כן, אני לומדת עברית באולפן, איזה אולפן? בקריי. איך את מבלה את הזמן שלך בצרפת, בפריז? זה שונה מהארץ? כן, האמת שפה משעמם קצת, לא כמו בתל אביב, אבל בסדר. מה משעמם כאן? לעומת תל אביב. אין מה לעשות, הכל סוגר ממש מוקדם. פריז זאת לא העיר בלי הפסקה. אנחנו יודעים. אבל בתל אביב זה ממש ללא הפסקה כל הזמן, נכון? נכון. Oui, bon, elle compare Paris et Tel Aviv, donc forcément, quand tu sais qu'à Paris, tout ferme à 18h, alors qu'en Israël, à Tel Aviv, tout ferme à minuit, 1h, 3h du matin, on sait plus. Cathy, את יכולה אולי לתאר במילה מה האירוע הזה היום? זה מסיבת סיום של כל האולפנים שהם דרך ההסתדרות הציונית, אוקיי? אבל בטח כל המורים משתתפים ויכולים להצטרף וככה התלמידים מקבלים היום תעודה. כי פריז יותר מדי גדול בשבילי. תל אביב זה יותר קטן ויותר חברתי ויש יציאות ויש מה לעשות ויש שמש, לא כמו פה שעכשיו אני הגעתי, עכשיו יש גשם בחוץ. שמעון, מה אתה עושה כאן היום? אני הייתי רוצה לדבר על האפליקציה שלנו בעברית, כדי ללמוד, לעזור לתלמידים ללמוד עברית. צריך בטח אולפנים ומורים והקור דברו גם, זה חשוב מאוד, אבל עם אפליקציה כל זמן אתה יכול בבית שלך להשתמש את אפליקציה. להשתמש באפליקציה. באפליקציה. התלמידים שהם באו והם למדו והם עכשיו יודעים קצת עברית.
Ils ont reçu des diplômes, évidemment. Ce que tu as eu envie de faire avec Beivrit, c'était de mettre l'hébreu dans les mains, dans la poche, quoi. Hein? ואני רוצה להודות לך על זה. תודה רבה. Pour moi, ça paraît dur, mais pas impossible. אנחנו לומדים איך לדבר ברחוב, במסעדה, עם משפחה, עם מורים. תודה רבה רוזלין. Non, Marlène. תודה רבה Marlène. Et bon appétit, בתיאבון. להתראות. Je suis avec Moshe Cohen, le délégué de l'OSM, c'est-à-dire l'Organisation sioniste mondiale en France. תכלס, מה התפקיד שלכם באולפנים האלה? התפקיד שלנו זה לתת אפשרות לאנשים ללמוד עברית. לכן אנחנו פתחנו את האולפנים, אנחנו מממנים את המורים, מכשירים את המורים בארץ, הם קיבלו הכשרה באוניברסיטת ירושלים, והם פה נותנים אפשרות ללמוד עברית גם להנאה וגם למי שרוצה לעלות לארץ, שיהיה מוכן כבר עם השפה. כי בלי שפה אי אפשר להגיע לארץ, בלי שפה אי אפשר להתקדם, וכולם אומרים שעברית הוא הדרכון, l'hébreu c'est le passeport pour la liberté.